שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-9/12/2015, והיום הרבה קורה בשמיים חברות וחברים. קודם כל הבוקר הזה מתחיל עם ירח בעקרב בשישית ליופיטר, שדווקא מכניס רוח אופטימית ולא אפילו ניתן לומר רוח שובבה לתוך הבוקר הזה, אבל מיד לאחר מכן הוא הופך לירח שחור, והטון היותר קודר, יותר רציני של הימים האחרונים חוזר ככה לשלוט בכיפה. יש לנו את המרובע בין השמש לחירון ואת המשולש לאורנוס, שבעצם גורם לנו לגעת בטראומות ובכאבים ישנים שעדיין נמצאים בתוכנו, שעדיין לא טיפלנו בהם כראוי בחיים שלנו, ולהשתמש במוח הגבוה שלנו כדי לחשוב בצורה שונה על איך אנחנו מתקדמים ומשנים את הדפוסים האלה בתוך החיים שלנו. והיום גם הגיע לשיא תהליך נוסף בשמיים, ה-T-Square, שזה מולות בין אורנוס למרס עם פלוטו באמצע. זה שם את כולנו על אוברדרייב, כולנו קצת אג'י, כולנו קצת מתוחים, כולנו קצת קצרים. זה אנרגיה שמרעידה, אנחנו חייבים להיזהר מאלימות, אנחנו חייבים להיזהר מהתלקחויות, אנחנו צריכים להיזהר יותר מתאונות. שימו לב בדרכים, לא לעשות שטויות, לא לעשות דברים מסוכנים סתם. ובעצם יש פה אתגר, והאתגר אומר איזה תפקיד אתם משחקים בחיים שלכם, אל מול עצמכם, אל מול אנשים שאוהבים אתכם, אל מול אנשים שאתם אוהבים, אל מול אנשים שסתם עובדים איתכם ומכירים אתכם. ויש משפט בנושא הזה שאומר, לחיות לפני עצמי כאילו אני חי לפני אנשים, ולחיות לפני אנשים כאילו ואני חי לפני אלוהים. אז קחו את המשפט הזה, תחשבו עליו, כי בימים האלה יש לנו קצת מלאך בצד אחד ושטן בצד שני. מצד אחד אנחנו בקשר עם האנרגיות הכי נמוכות שלנו, ומצד שני אנחנו נקראים להתעלות מעליהן ולהתגבר ולגדול. בהצלחה לכולנו, אנחנו נתראה מחר, חג שמח, להתראות.